היי נעמה, היי דנה, מה קורה? בסדר? איזה כיף לחזור. כן, כיף פרק סוף שני. סוף להקליט את הפרק השני שלנו. נכון, סוף סוף הגיע הזמן. כן, אני יודעת שהרבה אנשים חיכו ורשמו לנו. וגם אנחנו חיכינו. אני ממש חיכיתי. כן, יש לנו הרבה דברים לדבר עליהם, נכון. יותר מדי אולי. האמת שיש לנו ממש הרבה נושאים, אנחנו מכינות תוכניות בשפע. יותר תוכניות מאשר הקלטות, אבל כן. כן, כרגע זה מה שקורה, אבל אני בטוחה שאנחנו נצליח בזה. אז בואי, לפני שניכנס קצת לנושא שרצינו לדבר עליו באמת, איך היה לך עם זה שהוצאנו את הפרק הראשון? קודם כל ממש נהניתי, זה דבר ראשון, אני נהניתי בטירוף להקליט אותו. אני חושבת שזה היה סופר מרגש, ממש לי להגיד סופר. הכל טוב. תחתכי את זה. אני לא חותכת את זה, זה נשאר. טוב. תודדי, אמרנו צריך בלי פוזות. בלי פוזות. אם יפו, בלי פוזות. טוב, כואב לי, אני מחייכת יותר מדי. דבר טוב. לא, זה דבר מעולה, אנחנו מחייכות, זה כיף. אז דנה, איך היה לך בעצם עם זה בעצם יצא לי רשמי, איך היה לך עם זה שהוצאנו את הפרק? אני חושבת שהוא היה היכרות. עשינו אותו קצר יחסית. כן. כדי שאנשים ככה באמת יתחילו רק להבין את הווייב ויבינו מי אנחנו ומה אנחנו רוצות להביא, ואני חושבת שהוא היה קצר וקולע. בואי גם בלי פוזות, נגיד היו לנו קצת, אנחנו מתרגלות עוד טכנית. אנחנו מתרגלות לגמרי, היו קצת בעיות טכניות ולגמרי, זה קצת התיש אותנו, כן. אין מה להגיד. התיש והשעה נהייתה מאוחרת, אבל השעה נהייתה מאוחרת, הזמנים עברו, הכל עבר, אבל אנחנו מתגברות על זה, כי אנחנו החלטנו לעשות את זה באופן עצמאי. נכון. ובלי שום תמיכה מגורם חיצוני. נשים חזקות שלא צריכות עזרה. כן. שלא צריכות עזרה מאף אחד חוץ מ-ChatGPT. לפעמים. כן. ואני חושבת שזה היה באמת אתגר, אבל עמדנו פה יפה. אני חושבת שעמדנו, התגובות שאני קיבלתי, תגובות מאוד מאוד מחממות את הלב, אני חושבת שאנשים ממש אהבו כאילו את הקונספט ואת הרעיון, ומאוד מעודדים אותנו להמשיך עם זה קדימה. כן. והיו הרבה תגובות, הרבה צפיות, שזה באמת מפתיע ככה לערוץ חדש, לפודקאסט חדש, ליוטיוב, לספוטיפיי, שזה כל המקומות האלה, הגדולים האלה, שלא ידעתי באמת איך אנחנו ניכנס אליהם, אבל אנחנו בדרך. ואיך באמת אבל היה לך לדבר יותר, אני יודעת שזה משהו נכנסת לעשות את זה יותר בתוכן שלך גם באינסטגרם. נכון, אני ממש רציתי להעביר את זה קדימה, אני מרגישה שאני לא עשיתי את זה מספיק. אולי אני ביישנית, עם כל כן? כן, זה נראה כאילו שאני לא ביישנית, אבל יש בזה איזשהו משהו, הבפנים שלי, כן, יש שם איזה ביישנות קטנה. וזה פחות פחד ממה יחשבו או מה יגידו, זה יותר כזה עם עצמי, זה נוח לי, זה לא נוח לי, ואז אני פשוט אומרת, אוקיי, יאללה, בלי פוזות, אנחנו נעשה את זה. לא יודעת אם את יכולה להתחבר לזה, אבל אצלי הרבה פעמים אני מאוד מרגישה שיש את כל הזה של האינטרוברט ואקסטרוברט. אצלי זה תמיד מרגיש לי שאני מאוד אינטרוברט, עד שאני מגיעה לספייס שנוח לי, ואז אני מאוד מאוד אקסטרוברטד. אז את לא יודעת מה המושגים האלה, אני סתם עכשיו דיברתי זה, אבל אל תוציא אותי ככה. לא, אני שואלת, תקשיבי, המוח שלי בנוי על אנגלית, לצערי. כן, אבל תחשבי שרוב האנשים לא כולם יודעים. נכון, מצד שני אני נתקלת בבעיה שאני לא תמיד זוכרת מה המילים בעברית לזה, אז זה קצת בעייתי, אבל לא, אני יכולה על זה, זה יותר מוחצן לעומת מופנמת האמת, אם אני איזה. אני הבנתי את זה. אוקיי. אבל תורידי את זה. את היית יותר חכמה ממני פה. לא. למרות שאני לא יודעת אם שומעים את זה. לא יודעת. אבל בסדר, באו לעצור אותי, אמרו עברית, דבר עברית. אוקיי. כן, אז הרגיש לך טוב עם זה שיצא לך יותר כזה לדבר. כן, אני עדיין לא חושבת שדיברנו מספיק, ובטח לא על הנושאים שרצינו, כי רק זה הייתה היכרות. אבל לגמרי, אני ממש חושבת שזה משהו שחשוב לעשות, זה הייתה המטרה של הפודקאסט. בעצם להשמיע את הקול שלנו, להשמיע את הקול שלי, כי אני באמת הרגשתי שאני לא משמיעה אותו מספיק, ואת המחשבות שלי ואת הדברים שאני רוצה להגיד. המשטרה אומרת לך לא להשמיע אותו יותר. כן, לא נראה לי ששומעים את זה, אבל עוברים לנו פה סירנות.
לא פמיניסטים, המשטרה האלה. לא יודעת, הם רוצים פשוט להשתיק אותנו, אבל אף אחד לא השתיק אותנו, ובשביל זה אנחנו פה, ובשביל זה הערוץ שלנו קיים. נמשיך לקשקש, לא משנה כמה נגיד. כן, לגמרי. ואיך לך היה? טיפה מלחיץ, אני יודע. כן? טוב, זה משהו שאת פחות רגילה אליו, את פחות במדיות. ככה, אני חושבת שפשוט יש לי איזה, נכנסתי לזה עם איזה מודעות שלך, יש קהל קיים, אז זה קצת אחרת מאם אני מעלה משהו שהוא קצת יותר בשביל עצמי, ואני יכולה להגיד לעצמי שזה רק בשבילי, אז היה שם יותר משהו של, אני באמת צריכה להיכנס לזה עם ידיעה של, אוקיי, יש סיכוי טוב שבאמת אנשים יראו את זה. אני חושבת שזה מקסים בעיניי, כי זה אומר שאת באה ואת פותחת, ואת כאילו מראה מי את, ואת נכנסת לזה בכל הכוח, לגמרי. אני לא בטוחה שככה הרגשתי בהקלטה של הפרק, אבל זה יותר המודעות הזאת של, אם כבר אני חושבת שזה ההפך, הייתי צריכה לנסות, אני צריכה לעשות עם עצמי כזה תהליך קצת של להוריד את הציפייה הזאת. לגמרי, אם זה משהו שתמיד אני אומרת לך, אם זה משהו שיושב על זה, אז לגמרי לעשות עבודה, לא משנה על מה, אגב, אני בעד לעשות עבודה. כן, אז אני חושבת שבאמת יש הבדל בין זה לבין אחי שיצא לי בעבר, זה פשוט לכיף שלי לשבת ולדבר עכשיו איזה חצי שעה על סרט שאני אוהבת ולנתח אותו. כן, זה קצת שונה, זה בהחלט קצת הרבה. גם לי זה שונה, שאני קצת יותר רגילה למצלמות ולדברים האלה, ויצא לי גם לעשות רעיונות, וזה ממש שונה. נכון. זה תחושה אחרת, זה מהות אחרת, זה שונה כשאתה מכין את הכל לבד, ועורך את זה, שאתה עשית עבודה מדהימה בעיניי, וגם קיבלת הרבה מחמאות מהצופים, הם ממש שאלו מי ערך את זה ומי עשה את זה, ואני אמרתי, טוב, אולי אם אני מחפשת עבודה, אז אני חושבת שלגמרי יש לך עתיד בזה. תתסכל אותי לחלוטין לעבוד בזה, אבל אני חושבת שזה דווקא כאילו יכול מאוד להתאים לך, אבל תלוי מה את רוצה לעשות. אמרתי לך, אני מכמה חוויות קטנות שיצאו לי לצלם אנשים פה ושם, אמרתי ישר, אני כל כך מבינה עכשיו למה דנה עושה את זה, זה כל כך כיף. זה דבר מדהים, אני נהנית מזה. ממש. זהו, אז במה נושא הפרק שלנו היום? אז היום רצינו לדבר על דימוי גוף. נכון. דימוי גוף חיובי, יש לציין, וגם שלילי. וגם שלילי, כן, וגם כל המחשבות מסביב מהעולם. אז בעצם, לא יודעת, לגבייך אני אגיד שלי, טוב לא, אני יודעת לגבייך, לשתינו יש הרבה להגיד על זה, כל אחת עם החוויות שלה. נכון. רציתי להגיד, אני לא יודעת לגבייך, אבל בעצם כאילו לא כל, אבל הרבה מהקמפיין שלך זה מסביב ל-body positivity. נכון, כל מה שאני באמת מתעסקת בו ברשת, זה באמת דימוי גוף, ובאמת איך אנחנו מקבלים את הגוף שלנו, איך אנחנו מרגישים איתו, ואם אנחנו מרגישים איתו פחות טוב, אז אני מאוד מעודדת להרגיש איתו יותר טוב. אני מתחילה להיות רשמית, אני לא אוהבת את זה שאני רשמית. כן, את נהיית כמו נציגה של המטרה. כן, כי יש לי הרבה מה להגיד בנושא, אני מרגישה שזה נושא שהוא קרוב ללב שלי מאז ומתמיד, שאני נכנסתי לתוך הנושא הזה ממש מגיל קטן. אז לנושא במובן של לדבר על הנושא הזה? שחוויתי בעצם את הנושא מקרוב, אם זה בדימוי גוף, מבחינת ילדה מלאה שגדלה בעולם שאין לו כל כך מענה לצרכים שלי, לבגדים שאני הייתי רוצה להתלבש, לנראות החיצונית שלי, כל מיני דברים בסגנון הזה. פשוט חוויות שהן מצרבות בלב. ואני חושבת שזה מה שבאמת גרם לי להרגיש מסתגרת במהלך השנים. מאוד מאוד רציתי לא לבלוט, כי הרגשתי שאני כל הזמן בולטת בגלל הגוף, בגלל איך שאני נראית, בגלל איך שאני סוג של מושכת את העין ישר לשיח. ככה זה הרגיש לי, שדיברו עליי בכל מקום, כאילו מבחינת הגוף, מבחינת המראה, מבחינת איך שאני מגיעה. אני יכולה להבין את זה, וגם אמנם פחות במובן של דימוי גוף, אבל במובן של נראות חיצונית. במקרה שזה לא ברור, אני מתלבשת בצורה שהיא קצת פחות סטנדרטית בדרך כלל, לפחות בישראל. נכון.
למקרה שזה לא ברור, כן, לא שמנו לב. בכוונה הסתכלתי ישר למצלמה, כדעת לשבור את הקיר הרביעי ככה. כן. אבל אז גם היה לי כזה חוויה קצת עם האספקט הזה שאת דיברת עכשיו של זה נורא מושך את העין לאנשים, אנשים מרגישים שזה המקום שלהם להעיר הערות. וואו, כל כך. כמה הערות קיבלנו? אני קיבלתי המון הערות. למזלי גם לפעמים טובות. יש. קרה לי כבר, אבל... אני יכולה להגיד שזה אולי גם משהו שבמהלך השנים השתנה, כי אני מרגישה שהיו הרבה הערות שליליות מהסביבה, ופתאום בשנים האחרונות, לא שעדיין זה לא קורה שיש הערות שליליות, כן. אבל החיובי קצת עולה יותר על השלילי, לא יודעת, לפחות אצלי זה ככה, אולי זה משהו ששיניתי בתפיסה שלי, אז איכשהו זה מתמגנט, אני לא יודעת, אבל לא יודעת. כן, אולי משהו ממש הערה קטנטנה בנושא הזה, אם כבר יש לנו איזשהו קהל באיזה כמות שתהיה, אני אשתף משהו שאני חושבת שדיברתי איתך עליו גם בעבר, ששמתי לב שלפעמים קרה לי שאנשים באים ואני כזה חושבת עם עצמי, אוי לא, הולכים להעיר לי איזה משהו, איזה זה, נכון. ופתאום נותנים לי דווקא הערה נחמדה. נכון, שיתפת את זה. והיה לי פעם אחת דווקא שתף ספציפית, שהיה לי פעם שהייתי בדוג ווקינג, הייתי בהולכה עם הכלב, ואישה אחת עברה שמה ואמרה לי, תקשיבי, אני רואה אותך פה כבר איזה זמן, וראתה בערך בת 40, משהו כזה, ואמרה לי, הלוואי שהיה לי אומץ בגיל שלך להתלבש ככה, את מתלבשת ממש מקסים, באמת כאילו זה נשאר איתי כזה הרבה מהיום, פשוט תחושה נעימה כזאת, ושניסיתי ליישם את זה לפשוט באמת בדברים הכי קטנים, כזה, את יודעת, את רואה מישהו ופשוט תופס לך את העין כזה, וואו, השיער שלו נראה נחמד, או יש לו חולצה יפה או משהו כזה, תוצאת מהדרך שלך כזה, היי, סליחה, אתה מתלבש יפה או משהו כזה. אני לגמרי בעד זה, כן. ואם כבר לתת מחמאות, אז לגמרי בואי נפתח במסורת שהולכים ונותנים מחמאות לכולם, כי זה נראה לי דבר הכי חשוב, לגמרי, אפילו המחמאה הכי קטנה על לבוש, או על מראה, או על איפור, או על משהו קטן, יכול פשוט לשנות לבן אדם את כל היום, לגמרי. ואתה יכול להיות האור הקטן שאתה נותן לו. נכון, וגם עם כל זה שזה מאוד קלישאתי, באמת שאני שמה לב שגם לעצמי זה נותן תחושה נעימה, לעשות את זה, כי זה, אני חושבת שחלק מזה זה העובדה שאת פשוט מרגישה חלק מהחברה שאת מתקיימת בה, אבל גם אני אוסיף משהו קטן שאני יודעת, קצת חנונית, אז שאחד הדברים שהרבה פעמים מדברים עליהם פסיכולוגים ודברים כאלה, זה שהרבה פעמים אצל גברים הם מאוד מאוד לא מקבלים מחמאות, זה דבר שמאוד לא נפוץ, כי הרבה פעמים עם כל הבעיות שיש בחברה שלנו כלפי נשים, כן יש הרבה יותר מסורת של נשים תומכות אחת בשנייה, נותנות אחת לשנייה מחמאות, שמצד אחד כן שם דגש מאוד מאוד חשוב על נראות אצל נשים, אבל באמת יש תופעה שהרבה פעמים גברים לא כל כך מקבלים מחמאות בחיים שלהם, גם מחברים קרובים, אז שגם לזה יש כאילו איזה משהו של, לגמרי, את יודעת, בעיקר בחברה הטרונורמטיבית, שיש איזו ציפייה שאישה פונה לגבר, זה אומר שמשהו קורה פה, אז לא בהכרח אפשר לבוא ופשוט תגיד למישהו הערה נחמדה וללכת ולהמשיך עם היום. נכון, לגמרי, אני חושבת שזה דבר ממש חשוב. כן. זה לא משנה אם זה לאישה או לגבר או לכל מה שבין לבין. לגמרי, אני רק אומרת שזה עוד יותר אספקט שחשוב להיות מודע עליו שיש לנו נטייה. נכון, אז מתי בעצם הבנו שאנחנו שונות? אז זהו, אני זוכרת שאנחנו דיברנו מה אנחנו רוצים לדבר. נכון. ושמרתי עם עצמי עד הרגע הזה להגיד שאני לא יודעת שאני אוהבת את האמירה הזאת. אוקיי. א', זה מרגיש לי כללי מדי, אבל ב', גם אני חושבת שיש לי נושא ארוך, אבל שעברתי עם עצמי תהליך מאוד לנסות לתפוס אנשים תדעת, כל אחד הוא פשוט תוצר של איך גידלו אותו והכל, וכל אחד שונה בצורה שונה, זה נשמע נורא נורא קלישאתי, אבל אני באמת מתכוונת לזה, שזה כל אחד שונה בדרכים שלו, בן אדם שנראה לך הכי נורמטיבי בעולם, יכול להיות שתדברי איתו ותגלי שיש לו תחביב שהוא כאילו הדבר הכי נישתי בעולם, פתאום. אני חושבת שגם בפן החיובי של זה חשוב לזכור שגם עם זה שמרגישים שונים, כולם מרגישים שונים באיזשהו מובן. זה דבר יפה מאוד מה שאת אמרת.
אני חושבת באמת שזה דבר יפה. בלי קשר לזה, אני אישית הרגשתי ממש שונה ביחס לסביבה מסביבי, כאילו הרגשתי שיש כזה מין שבלונה של אנשים שנראים אותו דבר ואני נראית חיצונית שונה. אז זה משהו שבאמת אני אישית הרגשתי. אני מאוד יכולה להתחבר לזה, אני פשוט חושבת שזה, מה שאני אומרת זה לא כדי לבטל את ההרגשה. לא, ברור. כן, חשוב לי פשוט להבהיר שזה לא לבטל את ההרגשה הזאת, אלא יותר כדי להבין באמת שגם העניין הזה של באמת כל אחד שונה בדרך שלו, וגם יכול להיות שבן אדם שאת תסתכלי עליו, יכול להיות שבדיוק לבן אדם הזה עובר את אותם מחשבות, ואת היית רואה אותו, ואת היית אומרת, זה אדם כאחד מהשורה, ונראה כחלק מהשבלונה, והבן אדם הזה לא תופס את עצמו ככה. ברור, יכול להיות, הרבה דברים יכולים להיות. אני רק אומרת מה שאצלי בראש. לא, לגמרי, אני אומרת את זה יותר בקטע של, אני חושבת, לי לפחות, זה גורם להרגיש קצת פחות לבד עם זה, שזה פשוט דבר אנושי שכולם חווים, ושזה... לגמרי, היום אני גם רואה את זה ומבינה את זה, אני בתור ילדה, אני הרגשתי את הדברים האלה פשוט מבפנים, ולא ידעתי לאיפה להשתייך, כי הרגשתי שאני לא שייכת לשום מקום. אני חושבת אז שבאמת אני יכולה להבין את זה, כי זה גם משהו שאני מאוד מאוד הרגשתי הרבה זמן, שאני פשוט בשנים האחרונות מנסה מאוד כזה עם עצמי, לנסות קצת לשנות את התפיסה שלי של זה, כי אני חושבת שלי לפחות זה פחות עוזר מנטלית, לתפוס דברים ככה, אבל שאני יכולה לגמרי להבין את זה, ועדיין אני הרבה פעמים מוצאת את עצמי בתחושה כזאת של, אני לא מרגישה שייכת פה, אני מרגישה שאני שונה, איך שאני נראית, איך שאני זה. כן, אני מבינה את זה, זה בדיוק זה, אז... היה חסר לך שם רק כאילו. עוד קצת זה גם. מתי את הבנת שמשהו שונה? מתי את התחלת להרגיש את התחושה הזאת שמשהו שונה מאיך שהסביבה? אני חושבת שממש מגיל קטן, אני לא הייתי ילדה מאוד שמנה, אני הייתי ילדה על גבול המלאה, אפילו לא מאוד מלאה. ואני חושבת שקיבלתי פשוט הערות בלי סוף, גם מהסביבה, מהמשפחה, מהחברים, מהבית ספר, מכל מקום שבעצם הייתי בו, זה שידר לי שמשהו בי לא בסדר, שהגוף שלי לא בסדר, שאני נראית לא בסדר, כאילו מין ביקורת כזאת שאני לא תקינה, שככה לא צריך לראות. גם אם לא הייתי אוכלת המון, וגם אם לא הייתי... זה קשה לי לדבר על זה, זה קשה לדבר על זה, פתאום אתה פותח את הנושאים שהם קרובים ללב שלך, וכן, זה לא פשוט. כי בתור ילדה קטנה, הרגשתי שלא משנה מה, הייתה לי נטייה להשמנה, וזה משהו שהוא כנראה גנטי, או לא יודעת, המטאבוליזם, אני לא יודעת מאיזה סיבה זה היה, והיה נורא חשש מכל מקום, שכאילו להיזהר עם זה ולא לאכול את זה, או כאילו דברים כאלה בסגנון. ותגובות שגם שמעתי מהילדות בבית ספר, כאילו הן די היו נראות באותה צורה, ואני הייתי די שונה מהן. ואפילו אם זה היה במעט, אבל זה היה מורגש. מרגיש לך שזה היה משהו עקבי, או שזה היה משהו שהיה, את יודעת, בפרצים כאלה, התגובות האלה? לא, זה היה משהו עקבי, זה היה לחלוטין משהו עקבי, אני מרגישה שזה משהו שחוויתי בילדות, שחוויתי כל הזמן, באופן כאילו רציף. כן, אני פה מתכוונת דווקא מהנקודת מבט שלך, כי תשמעי, חוויה אחת כזאת זה באמת מספיק, שבצורה הכי לגיטימית בעולם זה יישאר איתך. אני מתכוונת יותר מבחינת התגובות מבחוץ, אם זה משהו שהיה עקבי או שהיה... כן, לגמרי מהתגובות, אני מדברת לגמרי על זה, זה היה משהו שהוא מאוד מאוד עקבי, זה קרה כל הזמן, לגמרי, וזה הלך איתי גם במהלך השנים אחר כך, ובאמת אחר כך הייתה קצת יותר עלייה במשקל, עדיין לא בצורה מאוד דרסטית, אבל... כן, הייתי ילדה מלאה, והסביבה באמת הסתכלה על זה באופן שונה, וזה גם, אני נולדתי בשנות ה-90, בשנות ה-90 כן, חשבתי על האספקט הזה. כן, הם היו ממש הסמל המובהק להרואין שיק,
שזה הראה רק אידיאל יופי אחד. שלצערי אגב קצת חוזר עם כל נכון, בתקופה האחרונה זה קצת יותר חוזר, ובגלל זה באמת חשוב לתת קולות שונים, כדי להראות שיש עוד סגנונות גוף. כן, עם כל זה שאני מאוד אוהבת את סגנון ה-Y2K, זה באמת מאוד עצוב לי הרבה פעמים לראות הרבה, בין אם זה חברות שמוכרות דברים כאלה, או הרבה מהתקעת אפילו שתרואה פשוט. לגמרי, פוסטים של זה. אבל מצד שני, מה שכן יפה זה שעדיין, שיש אספקטים בחברה שכן התפתחו, וכן סתם מוזיקאית שהשמעתי לך, עליאז אינרלוד לדוגמה, גם יש לה מאוד סגנון ייחודי ויפה, אבל גם נניח עם מישהי שיותר כזה, את יודעת, היא לא נראית כאילו המודל רזון הזה, והסגנון שלה הוא הכי Y2K בעולם בערך, אז דברים כאלה גם קיימים בימינו, אז שזה... כן, יש הכל מהכל לגמרי, אז אני חושבת שאנחנו דיברנו היום המון, ומה את אומרת, אנחנו נעבור עם זה לחלק הבא. כן. חלק הבא, תהיו איתנו.